בוקר טוב. בוקר טוב. מה אתה עושה? כלום, שום דבר. אז למה אתה חשאי? חשאי? חשאי. מה חשאי? אתה מתנהג בחשאיות. כלום, משהו אישי. אז מה עשית עכשיו על המחשב? טוב, נו, אני אגלה לך, אבל אל תגלה לאף אחד. יש פה על הארדיסק המון תמונות של גלה. אתה מתכוון תמונות שלי, של גלה. שאני צילמתי. כן, אבל של גלה, מצולמת, שם. חשבתי לעשות לה כזה מין קולאז' כזה. וואלה. אבל יש לי רעיון יותר טוב, בוא נעשה לה מין תמונה כזאת, שהיא אסופה של כל מיני תמונות קטנות, אה? אוקיי, הרעיון שלך באמת יותר טוב. אבל אתה יודע, החלטתי שדי, והיום זה היום. אז החלטתי לעשות לה איזה שי קטן ככה להתחלה. אבל אני הייתי שם קודם. רעיונית, מה עשיתי פנויה? אז אתה מעוניין בקרב. בשעה טוב ינצח? מקובל עליי. אוקיי. על מה ההתערבות? שום דבר. משהו שאני לא צריכה לדעת עליו? כן. אז בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. תגידו לי, אתם נורמלים? אתם בסדר בראש שלכם? אין לכם חיים? מה, לא חבל על האנרגיה שאתם מבזבזים כל יום עם הסיפור הזה מבוקר טוב? הרי אני הגעתי, נכון? אז זה כבר אומר שבוקר טוב זה לא הולך להיות, נכון? אבל אתם לא, אתם כל בוקר מתעקשים מה? בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, בוקר טוב, לא מבין אתכם. מיה, זה בסך הכל עניין פשוט של נימוס. שמעת פעם על הקונספט הזה? נימוס? נימוס, אני חושב שכן, קונספט אני לא בטוח. שלום! טוב, דבר אחד הוא צודק. בוקר טוב זה כבר לא יהיה. איזה חמודים, מצחיקים כל בוקר, הם אוכלים ממני את השטויות האלה. זה לא יאמן. אבל מה אני יכול לעשות? זה מה שמצפים ממני שאני אעשה להם בבוקר. חמודים, עלובים. תודה רבה, אני יודע שאני, כן. תודה. שלום. תודה רבה. מה זה? מר מנדלבאום היקר, רציתי רק שוב להודות לך מכל הלב על החוכמה, העזרה, התושייה, הגאונות... מה זה? בשבילי? זה בשבילי? זה בשבילי? די, זה קצת מוגזם, פתאום כל וואו. אז תשמעו, אני לא יודע, הרגשתם אותי עם הפרחים האלה. אני עושה משהו שאני בדרך כלל אני לא עושה, אבל אני אתן לכם טיפ. החיים לפעמים לא כל כך נוראים. מה אני אגיד לכם? אני יודע שזה נראה מוזר, בעיקר שזה בא מפה של בן אדם כמוני, כי תראו אותי, אבל כן, תשמעו, אני, שהגעתי מהנקודה הכי נמוכה בחיים שלי, מצאתי לי עבודה שאני ממש לא סובל ממנה. אנשים מעריכים אותי, אנשים אומרים לי, בוקר טוב כשאני נכנס בבוקר, אומרים לי תודה, סליחה, וזה למרות שאני עדיין איש מאוד לא נחמד, ותאמינו לי, אני בן אדם לא נחמד, ועדיין אוהבים אותי. בעבודה הקודמת שלי, הייתי צריך להגיד תודה, הם היו נותנים להוציא מילה מהפה. אני התעסקתי שם עם אנשים מחומר אנושי מאוד נמוך, ממש ברמה של פרימיטיבים מהכפר. וואלה. מה אתה אומר? הקסדה הזאת הרסה לי את התסרוקת? היי. תגידי, גלה. כן, תגידי. מה? לא חשוב, אולי אחר כך. כן, לא חשוב. בטוח אחר כך. כן? כן. איך הגעתם לפה? אני הבאתי אותם לפה. אבל מה אתם עושים פה? באנו להחזיר אותך הביתה. כן, ההמבורגרי מחכה לך, גרי. יאללה, גרי, קפל את כל הדברים, אנחנו חוזרים לסדרה שלנו. קדימה. מה אתה מבלבל במוח סדרה שלנו? מה אתה מדבר שלנו? כולנו. כולנו. שנים מבלבלים במוח שזו סדרה שלכם, ושאני רק עלילת משנה, ושאני צריך להגיד תודה, ושאפשר תוך שנייה להחליף אותי בטל פרידמן. דרוקר. תודה רבה, אילן.
לא רוצה אתכם פה. קחו את הישות המטונפת שלכם ועופו לי מהמשרד. גרי, אבל אתה חייב לבוא, אל תסיים לא אותי עם המשפטים הכפולים המטומטמים שלך, עודד. איפה היה שלנו בטקס פרסי ילדים כשהגעתם לכם עם חליפות וקורקינטים עם מנוע? איפה זה היה שלנו? ואתם ידעתם שאני שנים חולם לנסוע על כזה קורקינט עם מנוע. בסך הכל רצינו לחסוך לך את הבלגן, אתה יודע. אנחנו ידענו שאתה לא אוהב אנשים, אז רצינו לחסוך ממך את הסבל הזה. נכון, איזה קורקינט ממונע מגניב זה. נראה לי אני קונה לי אחד כזה באי-ביי. אני לא רוצה אתכם, בסדר? יש לי עכשיו סדרה שלי, בלעדיכם, לבד, וטוב לי. פה אתה לא ממש לבד. כן, פה יש כל מיני אנשים מעצבנים מסביבך. מה זה הגבוה הזה? עזוב את הגבוה, הבלונדינית נראית נחמדה לאללה. כן, הבלונדינית חמודה דווקא. זה לא הולך לקרות, וזה שאני חוזר לסדרה המטונפת שלכם לא הולך להיות, אז כשאני חוזר לפה אני לא רוצה לראות אתכם. טוב לי, וזהו. תודה לאל. הכל בסדר, ביג בוס? כן, בטח. הבעיה טופלה. מה קורה עם הקפה שלי? אני לא מתכוונת בוקר טוב לכולם. שאני מבין מאיפה זה בא לך. אבא, מה אתה עושה פה? כלום, באתי לראות מה שלומך ולהחליף כמה מילים עם הבוס שלך. אני לא חושב שלגרי יש מילים להחלפה. ואת אלה שיש לו, אני לא חושב שאתה רוצה לקחת. אנזל, גרטל, סתמו את הפה. כן, וולפסון, דבר אליי. בוקר טוב גם לך. לעניין, וולפסון, אני מתחנן. מה אתה צריך? אני מעדיף לדבר עם גרי בארבע עיניים. אחלה, בכיף. גאלה? בואי. לא, אני מעדיף בלי גלה. אני מעדיף עם. אני מעדיף. אני מעדיפה לוותר. לא, מה פתאום? גאלה, מה לוותר? יש לך פה הזדמנות ללמוד את רזי המקצוע מהטובים שבשוק, אז בואי. זה בסדר. יופי. שניכנס? כן, בכיף. למה לא? בואו ניגש למשרד שלי. לא. בואו נלך לחדר חקירות, פשוט יש פה יותר פרטיות. וגללה, תעשי לנו קפה. טוב, מה אתם אומרים? נחמד מאוד, מה? השקיעו בתפאורה יפה, נראה מצחיק, השחקנים סבירים. טדי. חבל. דווקא נראה שדי נחמד לו פה. חבל, אבל אתה יודע, אנחנו רוצים עונה שישית, לא? אבל קובי, לא נעים. אולי בכל זאת נדבר עם טל פרידמן? טל פרידמן, אין לך כסף לדרור קרן, אתה נורמלי? גרי זול מאוד. בשביל סנדוויצ'ים יבוא. אז הנה, יש לנו פרטיות, וולפסון, קדימה, רוץ. לאן? לעניין, וולפסון. כן. אז מה שאני הולך לספר לך עכשיו זה סודי לגמרי ונשאר בחדר הזה. אני כספת, רוץ. יש מדליף במחלקה שלי. חפרפר. אנחנו חייבים למצוא אותו ומהר. זה משהו חדש שהתחיל השבוע. כל ישיבת מטה הודלפה לתקשורת ולמשפחות הפשע. אתה מבין כמה שזה מסוכן? מסוכן? מאוד מסוכן. אני צריך מישהו מבחוץ שיחקור את העניין בדיסקרטיות מוחלטת. לכן פניתי למשרד שלך. אני יודע שבהתחלה היו לי פיקפוקים בקשר לכישורים שלך, אבל הטבלה כנראה לא משקרת. עד היום יש לך 100% הצלחה, ולכן אני מוכן לסמוך עליך. אושר גדול, תסתכל על השערות שלי עומדות בידיים דום. אתה יודע, אגב, שגאלה הייתה מאוד שמחה לעבוד סוף סוף עם אבא שלה. לא, גאלה לא יכולה להיות מעורבת, כי כולם במרחב יודעים שהיא הבת שלי. בסדר, הבנתי, בסדר. אני מזכיר לך, סודיות מוחלטת. הבנתי, בכיף, הבנתי. תגיד, אתה בטוח שאין אף אחד מאחורי המראה הזאת? תגיד, מה אתה על סמים? זה מראה, וולפסון, מראה. אין אף אחד, זה מראה. ראי, מראה. אני סומך עליך. מראה, זה מראה. די, הגיע הזמן שגרי ילמד לקח. הוא חושב שהוא כזה בלש גדול, הוא חושב שהוא יודע לעשות הכל, אז הנה, בבקשה, זאת ההזדמנות שלו, לא מתכוונת לעזור לו בכלום בקייס הזה, שיסתדר לבד. היום אני פקידה, לא עושה כלום, כמו פקידה אמיתית. תגידו, מישהו מכם מוכן לרדת להביא קפה לי ולאבא שלי? בטח. גם אני אמרתי קודם. זוז מפה! אסף, זה לא פייר! עובדה הבלונד הזאת. חבל רק שאין לך סיכוי. מה אתה אומר? הוא אמר שאין לך סיכוי. אילן, לא מספיק השפילו אותנו 5 עונות. נפנפו לנו מול העיניים עם כל מיני אלונות וימיתיות. די, נו, ברור לך שאין לך סיכוי. כן, אתה רק שוכח דבר אחד. מה? זאת לא הסדרה שלנו. יפה! בדיוק בזמן.
טוב, גרי, אנחנו צריכים למהר. בעוד חצי שעה מתחילה ישיבת המטה ואני רוצה שתהיה שם. הקפה שלך אצלי. אבל אבא זה... כן, היא צודקת, וולפסון. אולי כדאי שבכל זאת, אתה יודע, יופי טופי וכל זה, אבל אולי כדאי שהיא תבוא איתנו, אתה יודע, בשביל לראות מה זה עבודת מטה, מה זה עבודת שטח וכל זה. בשום פנים ואופן לא, אני לא רוצה שזה יהיה קשור אליי. בואו כבר! אני בא. גלה להתראות. שמעת? אוקיי, יש לנו בעיה. מעבר לעובדה שאבא שלי לקח את הקפה, שלי הבעיה כולה שלך. על הכיפה. את יודעת מה נעשה? מה? אוקיי, את תבוא איתי, אבל את תתחפשי למשהו פשוט כמו עובדת ניקיון או מחלקת או משהו כזה, ואז את תרחחי, ואת תגלי מי זו החפרפרת, ואז את תגידי את זה לי, ואז אני אגיד את זה לוולסון, ואז תהיה תמונה שלי בעיתון, כאילו אני מנצח. נכון רעיון גאוני? אני מוותרת, אתה רוצה תמונה בעיתון, תשיג אותה לבד. אני פקידה, זה מה שאני. בסדר, בעיה, אני אראה לך איך לעשות את זה לבד בלי שום בעיה בכלל. מנדלבאום, תזיז את התחת שלך לפה! אני כבר בא! עכשיו, מה הקטע של שניכם? אין לי שום קטע. גם לי לא. מי זה? הישיבה צריכה להתחיל בכל רגע. אני צריך שתתבונן ותראה אם אתה מזהה משהו חשוד. בטח, בכיף. בכל זאת, 100% הצלחה. כן, אלוהים יודע איך. אתה מזלזל? לא ממש, יותר סקרן. אז אתה נכנס לארון? למה? אתה לא יכול להישאר בחדר בזמן הישיבה. אבל... טוב, בסדר. אבל נקי שם, כן? אין לך שלדים בארון או משהו כזה, אה? כנס כבר, הם צריכים להגיע בכל רגע. מי אתם? אני אילן. אני קובי. אני עודד. פאוקר. מאיפה באתם? איך נכנסתם לכאן? אנחנו חברים של גרי. גרי דוד שלי. אתם מהמבורגרי שהוא סיפר עליו? באנו לקחת אותו בחזרה. אבל אנחנו עובדים עם גרי עכשיו. כן, אבל אתם לא סובלים אותו, ואנחנו חברים שלו כבר ממזמן. וואלה, לא ידעתי שיש לו חברים. תתפלא. תעשה משהו עם השיניים, בן אדם. אני מזכיר לכם שמה שאתם הולכים לשמוע סודי ביותר, ואני מבקש שלא יצא מהארון. כלומר, מרמת הפיקוד. טוב, גרי. קיבלנו מידע אתה צריך לעשות על את זה משפחת לבד, הגוזלים. ואתה יכול. אתה לא דיבר, שייתכן גרי. שעוד אתה היום, יכול. בשעה 06:00 בערב, הם יוצאים למלחמה נגד משפחת גורליצקי. עכשיו, אנחנו כבר למדנו מהעבר, אז ייתכן שהמלחמה תפרוץ בשעה 02:00 בצהריים. איזה שעמום פה. זה יותר משעמם מוועדת אגרנט הדבר הזה. כל הכוחות נפגשים בנקודת ההתחלה. למה לא הבאת לי משהו לאכול? מה זה? בתחנה המרכזית, וצולחים את התעלה. מה זה, מסטיק? יש איפול כבד על המבצע. כלומר, שקט. אני לא רוצה הדלפות. זה לא טעים לי. מבצעים מתוחכמים. אמרו לך שיש לך עיניים יפות? אמרו לך שלך לא? אז את אוהבת שירה? לא. נגעת פעם בצ'ינצ'ילה? מה? את אוהבת קובה במיה? מתי בפעם האחרונה היית בנתניה? לא הייתי בנתניה. שכבת פעם על סדינים שעשויים מפצפצים? האמת היא שכן, זה מה זה הורס? וואלה, באמת? לא. את יודעת מה זה קוד מדהים? בשביל מה היא צריכה את כל זה? את רואה? אנחנו נשמות תאומות, אנחנו משדרים על אותו גל. איכס! מה זה? זה תבליין נגד יתושים. מה? וולפסון! אתם צריכים באמת להעביר פעם טיטו בארון, לא יקרה לכם שום דבר. מה, איזה ילד יכול להיכנס פנימה ולאכול משהו מהרצפה? וולפסון, זה יכול לקרות, אני ראיתי דברים כאלה קורים בעיניים שלי. נו, מה גילית? חוץ מהטבליה, אתה מתכוון? המדליף, גרי, המדליף. אוקיי, אני די בטוח, וזה בוודאות אני אומר, ובשורה התחתונה, ואני עומד מאחורי כל מילה שאני אומר, ואני דופק על השולחן שהמדליף שאנחנו מחפשים הוא האיש שישב... פה! מי? מוטי? כן. הוא הסגן שלי. לא, אין סיכוי שזה הוא. כן. פה אמרתי, סליחה. פה! לא, אני סומך עליו בעיניים עצומות. כן. ומה עם האיש שישב שם? מי, חבצלת? גרי, באמת, זה שיש לה שפם זה לא אומר שהיא המדליפה.
ברור, ברור. אני לא רוצה להישמע, זה כל אחד בסטיות שלו, אבל רבדק, זה לא קצת חשוד שיש לו שפה, מה יש לה? טוב, זה היה ברור. אתה לא יודע שום דבר, אתה פשוט מנחש, נכון? וולפסון, סליחה, זה לא 1, 2, 3 דג מלוח, עם כל הכבוד. זה תהליך איטי ומדויק של הסקת מסקנות, של הפקת לקחים, אני אומר לך, מני הנט שלי פה, אני עברתי אחד-אחד. הנה, לדוגמה. מה עם האיש שישב כאן? כאן לא ישב אף אחד. זה המקום של המיקרופון שמקליט את הישיבה. מה מקליט? מה, זה מצעד הפזמונים? לא מקליטים את הישיבה בשביל תיעוד, ואחר כך שולחים אותה לתמלול. תמלול? תמלול, מהמילה תמליל. מה? מי מתמלל? אתה מתמלל? אני? לא, מה פתאום, אני אף פעם לא תמללתי. וואלה, רגע! אתה צודק. יכול להיות שההדלפה היא בכלל באה מאגף תמלול. יש לכם אגף תמלול? לא. אז יש לכם גם אגף זלזול או בלבול או גלגול או גלגול די, זה. כל הכבוד, גרי. כל הכבוד. זאת אומרת שכל מה שצריך לעשות זה לעקוב אחרי ההקלטה לאגף תמלול. אני אקרא לכהן שיעביר את ההקלטה. ואתה, אל תוריד ממנה עיניים. ממי? מההקלטה! כן, ברור, בכיף. ברור, ממי? ממה? כהן! תקשיבו לי טוב, אני לא מעוניינת באף אחד מכם, זה ברור? ברור, מובן. היא לא נחמדה אלינו. זאת, בסך הכל צריך לשכנע את גרי שיחזור איתנו. עכשיו, מה רציתם לפני שאלה נכנסו? לא, לא. הדיסק אצלי, תשלחו מישהו מאגף תמלול לקחת אותו? תודה. הם שולחים מישהו. אז אני אחכה. זהו? מה אתה עושה כאן? זה הסרטון שכתבת לעצמך. קצת משעמם, לא? תגיד לי, מה יש? מה קרה? מה קורה? למה להרוס? אתה לא רואה שאני באמצע חקירה? מה חקירה, גרי? אתה מחכה, סתם. אתה לא חושב שזה משעמם את הצופים בבית? תסתכל. לא, די, אתה לא תעשה את זה. אתה לא תשבור לי פה קיר רביעי. זאת לא סדרה מהסוג הזה. לא מדברים פה לצפים, אתה הבנת מה אני אומר לך? אני מבקש, אני מתחנן אפילו. אל תהרסו לי. בבקשה! והוא עוד כתב את זה לעצמו. אילן, אני מזהיר אותך. סתם, דיברתי לעצמי, מה יש לך? עודד! מה? די כבר, מה אתה עושה פה? מה אתה רוצה ממני? מה? למה? עודד, אני התחננתי, אני ביקשתי שתפסיקו להפריע לי, די, מספיק, זה לא לעניין. אבל ההפקה ביקשה ממני, מה אתה רוצה? היה חסר להם ניצב, הנה, תראה, כתוב בו תסריט. גרי עוקב אחרי השליח, עובר ניצב במסדרון. כאן אין תסריטים, לא שולפים כאן תסריטים. אני ביקשתי, אני התחננתי, תפסיקו להפריע לי. תגיד לי, גרי, זאת תחנת משטרה, כן? אז אני ניצב או תת ניצב? אתה תת רמה, זה מה שאת... הנה, בבקשה, עכשיו אתה גם גורר אותי למשחקי מילים המטונפים האלה, זה לא עשי... די, עודד, אני מבקש ממך, לך! בסדר, אני הולך, רק לפני שאני הולך... רובי, מאיפה אני אמור לצאת? די כבר, עודד, לך מפה, אתה הורס לי את הסדרה, לך מפה כבר! תגידי, גלה, את לא דואגת קצת לגרי? לא, אפילו בבחן את עצמך יצא שאני צריכה ללמוד להירגע. אני יכולה להתרגל לזה להיות פקידה. לפעמים אני חושב שהחיים שלי זה כמו סדרה בטלוויזיה. מי ירצה לעשות עליך סדרה? אתה חי בסרט, בן אדם. נכון? סרט זה יותר אני. מה אתה עושה פה? את השאלה הזאת אני יכול לשאול אותך, מר מנדלבאום, מה אתה עושה פה? מה אתה מסתובב בסדרה הנלוזה הזאת? זו דרמה של 3/10. היית מוסיף 5 שקלים, עושה דרמה איכותית, משהו חדש מהנליונים. מה אתה מסתובב פה? ותאמין לי, אני יודע על מה אני מדבר. אני רב סמל מתקדם מדי. אין שהוא כולם מתמלל במשטרה. אין עבודה מביישת את בעליה, מנדלבאום. בטח, אחרי זה אתה רץ ומדליף הכל לחברים שלך לאדי ולפרדי ולכל שאר החברים המפוקפקים והמטונפים שלך. תראה, זאת אכן פרשייה מנוולת,
אני הולך להשין אליך לוולפסון. לא, אתה לא תעשה לי את זה, אתה לא תפגע לי בקרן פנסיה, מר מנדלבאום, יש לי עדי אופי. אתה לא תעשה לי את חיים. אתה צילמת אותי בעונה שעברה בפיג'מות. תגיד לו שלא ילשין עליי, הוא רוצה לפגוע לי בקרן פנסיה באופן שיטתי. אתם החלטתם להרוס לי את הסדרה! כן, אני בחיפה. מה אתה אומר, גרי יסתדר? הייתי בטוח שהוא יתקשר כבר. גם יש את החבר'ה המוזרים האלה שאומרים שהם חברים שלו. כן, נראה כאילו הם רוצים להפריע לו במשהו. זה אני מודאגת. הלו, גללה, מה שלומך? הכל בסדר אצלך? כן, אבא. אדם עיכול, הוא פתר את התעלומה של המדליף. הוא פתר את זה? כן, גם אני הייתי מופתע. משהו פה לא בסדר. אנחנו חייבים לברר על החבר'ה המוזרים האלה עוד פרטים. בואו. קדימה. לא רוצה. לא רוצה ולא רוצה. מטונפים. לא רוצה. לא רוצה. אני בונה לי פה עולם חדש, בורא מערכות יחסים, יוצר סצנות, הכל כדי לשכוח את הקיום של הגרי המבורגרי המטונף הזה, ופתאום כאילו שמים לי מראה מול הפרצוף. רגע, זאת הגרסה שלו למסך הלבן? שחור. לגרי היה מסך שחור. והוא לא מבין שזאת לא מראה? לא נכון. עודד, לך תקרא לו לכאן. אני ממש לא רוצה להגיד את זה, אבל למה? למה? בוס, בוא איתי רגע. לאן? מה עכשיו? פה לחדר ליד, לשנייה. למטבחון? אין מסע, לא נכנסתי שם, לא נכנסתי שם. אני נשבעתי בי שאני יותר לא נכנס למטבחים אחרי הפיג'מות. זה הכל. בוא רגע, בחייך. אתה יודע שזה לא מטבחון. שקט! מה יש לכם? תגידו לי, עד מתי? תהרסו לי! עד שתסכים לחזור. אבל אני לא רוצה! נחזיר את אלונה. אוקיי, אני רק אגיד שלום לאלה שמה ונצטרף לזה. אתה לא באמת חושב שנצליח להחזיר את אלונה. מאיפה אני יודע אם נחזיר את אלונה או לא? אתה יודע אם תהיה עונה שישית? תגידו, אתם חושבים שהקהל שלנו בבית יתאכזב? רד, מה אתה עושה? אתה לא יכול לדבר עם מצלמות בסדרה הזאת. אוקיי. אז מה, פיצחת את התעלומה? זה לא היה מסובך כל כך, אבל אני לא יכול להסביר, אני חייב ללכת. מה זאת אומרת? אני צריך... מבחינתכם אני כבר חוזר. לחכות לך? ברור. זה קשור לשלושה שהיו כאן קודם? כן. אין מה להגיד הטובה בזה. אבל אני... טיק-טק חוזר. בטוח? ברור. תתגעגע? צחקת אותי. ברור שכן. זהו? לא, רק שכחתי את הטלוויזיה הקטנה שלי. הנה. ביי.